באמת, לקבל את החיזוק ככה לדרך של, של, של המסע הזה של שנה, של בישיבה. אני אגיד לכם כמה העצות. הן מאוד חשובות. העצה הראשונה היא לזכור שהלימוד שאתם לומדים הוא קודם כל בונה אתכם. הוא בונה את הבן אדם. כשאדם לומד תורה והוא למד, מה שהוא למד? אז הוא ההבנה שלו, החוכמה שלו, השכל שלו, האופן שהוא עתיד לבנות בו את הבית שלו בעוד כך וכך שנים, זה מועיל לו. זה מועיל לכם. הרי אתם עכשיו צעירים, בעזרת השם יתברך, יעמדו לכם בחיים הרבה אתגרים. יהיו לכם הרבה שאלות, הרבה תשובות. זה גם עם הילדים שלכם וגם עם אנשים שתפגשו. השאלה איך תגיעו? תגיעו מלאים או פחות? וכדי שתגיעו מלאים, זה הלימוד. אני אומר לכם את זה, זה דבר מאוד חשוב. זה מתחיל מלימוד פרשת שבוע, שצריכים להקפיד ללמוד את זה כל שבוע. וללמוד את התנ"ך. מי מכם למד פעם את התנ"ך כולו? אף אחד פה לא למד כל התנ"ך כולו? זה הפסד. אני אסביר לכם. התנ"ך זה הסיפור של החיים שלנו. מה שהיה איתנו, איתנו, עם ישראל. אולי לא אנחנו, זה סבא וסבא של סבא שלנו. ומה שקורה איתנו עכשיו. ומה שעתיד לקרות איתנו. החיים שלנו. וכשאדם יודע מה קרה איתנו, ומה קורה ומה יקרה, אז הוא, אז כל מה שהוא מחליט בחיים זה החלטות מושכלות, חכמות. זה דבר הגמרא. מה שאתה לומד, המשניות שאתה לומד, זה החוכמה הכי גדולה שיש בעולם. יש הרבה דברים חשובים. אבל בסוף, אנחנו רוצים לחיות במקום שיש בו צדק וערכים ויושר. זאת הדרך. בקיצור, מילים אחרות זה בונה אתכם. חוץ ממה שזה בונה אתכם, זה גם תורם לעם ישראל. בסופו של דבר, אם אנחנו פה בלי, לא מקושרים לתורה, לא הייתה מדינה, לא תהיה מדינה, לא יהיה צבא, לא תהיה התיישבות, אנשים לא ידעו מה נלחמים. היום, אם תחשבו רק לרגע, אם לא היה ציבור דתי במדינה, הצבא לא היה לו כוח להילחם. גם היום הוא בקושי לפעמים מתבלבל עם עצמו. אם הוא לא יודע, אבל רק היום, היום שיש בעם ישראל אנשים שבאים ואומרים אנחנו נלחמים, כי זאת ארץ ישראל וזו ארץ שלנו וכולי, בתוך אמונה, יש כוח לעמוד מול כל הלחצים. על ההתיישבות יהודה ושומרון, על ארץ ישראל, כל הדברים האלה, כשאנחנו חיים בתוך תורה, נטועים בתוך תורה, חיים את התורה, יש לנו כוח לעמוד. אם לא היינו נטועים בתורה, כל הקולות המחלשים בעם ישראל היו מתגברים. מתגברים, ולא היינו עומדים מול כל אויבינו ושונאינו. מה שנותן לנו כוח, כוח רוחני. זה הידיעה שאנחנו חיים, באים בשם השם, בשם התורה. זה כוח אחר. אשריכם, אשריכם שאתם יושבים ולומדים תורה. אשריכם שאתם מתמידים בתורה, אשריכם שבאתם להתחבר לצדיקים. צריך לזכור, רבי שמעון זה, שנמצא פה, זה רבי שמעון שבגמרא. רבי יהודה שאתם פוגשים פה, זה רבי יהודה שבמשניות. רבי מאיר, רבי עקיבא. כל אלה הם אנשים שאתם פוגשים אותם, זה חלק מהחיים שלנו. האנשים שפוגשים זה האנשים האלה.
איזו זכות יש לכם, שאתם לא רק מדברים עליהם, אתם גם נפגשים איתם. זו לברך אתכם, שיהיה לכם ברכה ענקית. שיהיה לכם ברכה ענקית. שהתורה תבנה אתכם. שהתורה תעזור לכם, שתחזק אתכם. נותן לכם הרבה בריאות ונחת. יש לכם שאלות? בבקשה. אם אין לכם שאלות, אספר לכם סיפור. אני גדלתי בבית של הרב אליהו. והרב היה ממש מתמיד בלימוד תורה, גם בתקופה שהיה לו מאוד קשה. הוא גם גדל בבית שלא היה שם עושר. ולא היה מה לאכול. היה כל פעם ממש חי בצמצום גדול. זה היה פעם. ולמרות הצמצום, למרות שלא היה מה לאכול ולא היה איפה לישון, היה לומד בהתמדה. שמעתי מאחותו פעם סיפרה לי, היה הולך ולוקח חתיכות של נרות מבית הכנסת, אז עוד לא היה חשמל, ממיס אותם, שם חוט, יוצר לעצמו נר, וככה היה יושב ולומד בלילה משניות. כדי שלא יפריע לאחים שלו, היה יושב תחת השולחן, שם סמיכה, ככה היה לו פינה כזאת, חדר קטן, היו כבר כמה אחים בחדר קטן, באופן הזה הוא הצליח ללמוד תורה. ככה למד. באופן הזה למד, בהתמדה. כבר בגיל 12-13, הוא זכה להיות הרב אליהו, וגם זכה שהיה לו כוח מיוחד של ברכות, והיה מברך, זה היה קורה, יש לזה אלפי סיפורים. גם עכשיו אנשים עוד מתקשרים, מספרים לנו סיפורים, כבר לפני 9 שנים הרב נפטר. אבל מאז יצאו הרבה מאוד ספרים. מאיפה הכוח הזה? הכוח התורה שהוא למד. למד התורה, התורה הייתה חלק ממנו, התורה זה דבר אלוקים, זה חלק ממנו, אז מישהו יכול לעצור את אלוקים? זה פועל בתוכנו. יש לזה אלפי סיפורים. אלפי סיפורים. אתם נשמע סיפור אחד? תבחרו איזה סיפור אתם רוצים, באיזה נושא. תבחרו נושא, אתם רוצים. אז מה הסיפור? היה פעם מעשה. הרב היה בבית ספר בבית שמש. מישהו שאל אותו שאלה על נטילת ידיים. אז הוא אומר, אני רוצה לספר לכם סיפור. לפני התשובה, אתן לכם סיפור. מה, אתם דנים בשאלה אם חייב איתו ידיים, לא חייב איתו ידיים. פעם מתקשר אליי מישהו. הוא היה בתעלה, כשסיני הייתה במדעי עם ישראל, אז הוא היה בתעלת סואץ. והיה בעמדה פילבוקס כזה. שהיו מביאים הספקה, פעם בשבוע. הוא אומר, והיה שם מים במסורה. אז החייל הזה התקשר דרך, אז לא היה פלאפונים, דרך מרכזייה, דרך מרכזנית, והגיע לרב. אמרו לרב, הרב, יש לי שאלה לשאול, אני נמצא בעמדה שאין שם מספיק מים, האם אני חייב ליטול ידיים לפני שאני אוכל לחם? הוא תיאר לו שהוא נמצא בתעלה במקום מסוכן. והמרכזנית מתערבת בשיחה, אומרת לחייל, אדוני, זו השיחה מבצעית, מה אתה שואל שאלות של הלכה? אולי זו שאלה מאוד חשובה, אני לא אוכל, יש פה איזה קוד. קוד מבצעי. מלפסה, סליחה. הרב אליהו מספר, אני כל כך התרגשתי, אני חייל, נמצא בעמדה, במקום כל כך מסוכן. מה שמעניין אותו זה שאלה, אם הוא חייב איתו ידיים או לא חייב איתו ידיים. אמרתי, ריבונו של עולם,
תראה איזה חיילים יש לך, תשמור עליהם, תגן עליהם. ככה אומר הרבי, ברוב התרגשות, במקום לענות תשובה לחייל, הוא דיבר עם הקדוש ברוך. המרכזנית שומעת שהרב מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אומרת, הרב, אם אתה מדבר איתו של החייל, תדבר גם עליי, גם אני רוצה ברכות. אז הרב גם בירך אותה. אז הרב אמר לו, תדע לך, אם אין לך מים, אז אתה יכול לעטוף את הידיים אמרו לו, הרב, אני לא רוצה קולות, אני מחפש את ההלכה. רוצה את ההלכה כתקנה, לא רוצה קולות. אמר לו, הלכה כתקנה, זה הלכה כתקנה, כך נראה לך, זה הלכה. אתה טוב, אם אין לך מים, אם יש לך מים, אתה יכול אפילו רביעית. קיצור, ככה הרב מספר את מה שהוא שאל, אומר, תראו מה זה, חייל נמצא בשדה המערכה, וזה מה שהוא שואל. אז הרב מספר את הסיפור הזה, והמנהל של בית ספר, כולו היה ככה מזועזע. הרב אמר לו, מה קרה? אמר לו, הרב, זה אני הייתי. אני שאלתי אותך. אני אספר לך מה קרה אחר כך. אומר, איך שהסתיימה השיחה, התחילו להפגיז את העמדה שלי. ואני רואה בממסד המצרי שמפגיזים את העמדה. ויורים, יורים, יורים, יורים. ואני רואה, כאילו מחזה כזה בשמיים, רואה אותך בשמיים, מזיז את הפגזים ימינה, שמאלה, וכל הפגזים נופלים ימין ומשמאל, ושום פגז לא פוגע בעמדה שלי. לא רואה, ואני לא אדם מדומיין, אני לא... אני קצין בצבא, אני הייתי מפקד על זה. אני רואה, אני פשוט רואה את התמונה שלך, תמונה שלך, עומדת שם, מזיזת הפגזים. אז אמר לו, הרב, תודה למה זה. זה בזכות המצווה. אתה כל כך הקפדת על, על נטילת ידיים בתוך שדה המערכה, תודה שהוא שלח לך מלאכים שיעזרו לך. סיפור על הצבא. יש עוד הרבה סיפורים, אבל זה אחד הסיפורים. עוד שאלות או עוד סיפורים? תבחרו נושא. יש נושא? תבחרו סיפורים. מבחינת הרס התקשורתי שיש עכשיו. כן. ושומעים הרבה ברגן, כאילו במיוחד על הציונות הדתית, אתה קורא הרבה דברים שנאמרים. איך אתה יכול להתמודד עם כזה דבר, להגיד מהם, לנסות? לא, תראה, באופן כללי צריך לדעת, לא צריך להיבהל מהתקפות. אדם, מותר כמו שמותר להם לומר את דעתם, מותר לך לומר את דעתך. אין שום אדם במדינה שיכול להגיד לך, הדעה שלי לגיטימית וחוקית, ושלך לא. יש כאלה שככה מדברים. אני אמת, ואתה אסור לך לדבר. אני אמת, ואתה כל מה שאתה אומר זה הסתה. אני אמת, וזה חופש הדיבור מה שאני אומר, ואתה מה שאתה אומר זה לא לגיטים. אין. אתה צריך ליישר את הגב שלך, ולהגיד, זו דעתי, מוצא חן בעיניך, קבל, לא מוצא חן בעיניך, אתה לא חייב את המן. לא, אתה צריך להיות מלא אומץ, לא להיבהל מכלום. אני אומר לך מניסיון, יש לי אלו רעיונות ברדיו ובטלוויזיה, ואיפה לא. בא לך בן אדם, אומר, זה האמת. ולך עשו... מי שמחה להחליט שזה האמת? מה, בגלל שאתה נהיית כתב רדיו, זה כבר אתה בעל הבית על האמת. שמו אותך שדרן טלוויזיה, כבר אתה יודע מה זה, מה מותר ומה אסור. זה דברים, דברים מטלים. הכלל בזה, בכל הדברים האלה, אני צריך לדעת, בסופו של דבר, התורה מנצחת. אתן לך דוגמה רק פשוטה. דוגמה מאוד פשוטה. אתה יודע שלפני, לפני דור אחד, נגיד, לפני 100 שנה. לפני 100 שנה, הייתה תנועה, התנועה החילונית שהייתה ברפורמית,
שהייתה באירופה, אמרה, ארץ ישראל זה לא רציני. אין לה סיכוי. אתה יודע את זה? והם עשו שמות. וכשהייתה אפשרות לברוח מאירופה, כל הרפורמים, בלי יוצאים לכלל, כולם הלכו לאמריקה. אף אחד לא בא לארץ. אמרו, גמרנו, מה שהתורה אומרת על ירופלים, זה... מחקו את זה מהסידור. מחקו את ירופלים מהסידור. אני, יש לי, ראיתי פעם סידורים כאלה, בלי קיבוץ גלויות, בלי בניין ירושלים, בלי צמח דוד. אין, בלי. מחקו. לא מעניין אותנו. זה לא היה אחד או שניים, זה היה רוב, רוב, רוב ה... איפה הם נמצאים היום? בוללו, נעבדו, איפה, לא קיים כמעט. באמריקה הם ממש נטמעים ונעבדים. ומי שדבק בתורה ודבק בארץ ישראל, ניצח. לא רק זה, יש הרבה דוגמאות לכך שאני... בא מישהו ואומר, היה לפני תקופת ההשכלה. היו, לצערנו, אלפי יהודים שהמירו דתם, התנצרו. איפה הם? נעלמו. מי שיחזיק ביהדות, ניצח. והיסטורית זה תמיד היה ככה, בתקופת היוונים, המתייוונים. מתתיהו ובניו היו בודדים, כל השאר הלכו עם הזרם. איפה הם? נעלמו. כל מי שצועק לפעמים, כן? זמני, זמני הוא נראה אולי מנצח, אבל עובר זמן כמו קש. איננו ונעלם. הם אחים שלנו, אנחנו אוהבים אותם, אבל לא צריך להיבהל מהם. אני זוכר שדיברו על הסכמי אוסלו בזמנו. גם ידים, זה היה תיכון חדש. איפה האבנים האלה? סתם. אחר כך דיברו על ההתנתקות. כל מיני הבטחות. קסם אחד ייפול, אנחנו נמחק את עזה. דיברו בביטחון ובעוצמה ו... שטויות. יש אדם מדבר באומץ, זה לא אומר שהוא צודק. דבר גם אתה באומץ. יש לכם עוד שאלות? כן. אם הרב יכול לתת חיזוק על פגם הברית, אני לומד עם חבר עכשיו את הספר של הרב שלמה אבינר, של תארת הברית. כן. אם הרב יכול לתת. הופה. דבר מאוד, מאוד חשוב. אני אספר לך, אבא מספר תמיד שהוא למד בהתחלה אצל אבא בסלי. בסלי היה הדבר הזה הכי חשוב בעיניו. גם כשהוא היה בן 80, הוא היה סוגר את עיניים ולא הסתכל על אנשים. והוא, הרב מספר עליו סיפורים, אומר, יש הרבה סיפורים שמספרים, אמר הרב, אני אספר לך מה אני ראיתי. הרב סיפר שאין סוף סיפורים עליו, אבל אחד הסיפורים שהרב מספר, הוא אומר, פעם היינו בסעודה, איתו הייתי אצלו את זה, היו הרבה אנשים, היה יום חם, היו שם הרבה זבובים. אומר, אני יושב לידו, שום זבוב לא מתקרב אליו. לא מתקרב אליו שום זבוב. והוא רואה את האנשים ככה מוטרדים, הוא אמר להם, אתם יודעים למה באים אליכם זבובים? גמרא אומרת שזבוב זה יצר הרע, יצר הרע. יאללה, שיסתלקו הזבובים. הוא עושה ככה עם היד, אומר, כל הזבובים אף הוא לא ישלח את קרב אחד. אה? גם נשאר אחד. אבל לרב, אני ראיתי את זה. האמת היא שגם אנחנו, יהודים מספר, אף פעם לא שמנו לזה לב. אבל לרב אליהו, אף פעם התקרב זבוב. לא זבוב, לא יתוש, לא נמל, כלום. זה התקרב. אנחנו חיינו, לא שמנו לב לזה. אתה חי בתוך בית, אתה... נדמה לך שככה כל בית בעולם זה ככה. אבל... פעם בא אליי מישהו, אתה שם... מישהו אחד התלמידים שלו, קוראים לו... איך תשמעו? נגר. היה בא כבוד השיעורים שלו. שנים. מי היה ש... מי שהיה צעיר עד... עד פטירתו. הוא אמר לי, אני הייתי יושב לידו תמיד בשיעורים, מעולם לא התקרב אליו לזבוב. הייתי נגיש את הקוסטי ואוגה, מעולם לא התקרב אליו לזבוב. אחרי שהוא אמר, נזכרנו. זה באמת אף פעם לא קרה. זה קדושה. כשאדם קדוש,
זה מתבטא, אפילו בעלי חיים מרגישים את זה. עוד שאלות? למי שלא מצליח ללמוד הרבה, צריך ללמוד קצת, וקם לקפר, וצריך ללמוד קצת וצריך קצת לנוח. צריך ללמוד הקצת הזה, על הקצת. אני אגיד לכם משהו אחד, קודם כל, שתדעו לכם. משהו אחד, תעשו לכם סדר. אתם עכשיו נמצאים באלול, נכון? עד סוף השנה, תעשו לכם כלל, אתם, יש לכם קצת זמן, תלמדו פרק בתנ"ך, פרק, שני פרקים, פרק, עד סוף השנה אתם עושים סיום לכל התנ"ך. לקרוא, ללמוד. לקרוא? מה שלא, ואת תקרא רש"י. כל יום חמש פרקים. ארבע פרקים, שלוש פרקים, כל יום. תחיל ספר יהושע, תבוא שופטים. ספרים קלים יותר, ספרים קשים יותר. תעשו לכם סדר, לעצמכם. מי מקבל על עצמו עד סוף שנה ללמוד תנ"ך? מי? לא עד סוף שנה, אני לא מקבל, אז תן לי עדיף. כל יום, אתה יודע מה? גם אני. כל יום חמש פרקים. שלוש פרקים, כמה אתה יכול? פרק אחד. אחד ביום? בלי נדר. בלי נדר, ואם בא לך ככה לרוץ, תעשה תרוץ. בלי נדר. אחד, כמה אתה? שניים. מי עוד? כמה? אני יכול גם לרוץ עם זה, לא מתחייב ביום. כמה אתה מתחייב? ביום? כן. ואני ואתה חבורה. שש? לא. זה לקרוא, זה לא נו. הוא אמר. לא שאין לי זמן לתלמידים. חמש. יאללה, בלי נדר. הלאה, מי עוד? תקרא לי אחד הנושא. מה איתך? אני? כן. אני קשה לי לעמוד את הדברים האלה. אחד? פסוק אחד. אחד אין מה. אחד ביום? יאללה, מה איתך? אחד ביום. שניים ביום, יפה. אחד, איזה יופי. שניים. אחד, בלי נדר, בטח כולנו. אחד, שתיים. מה איתך? לא טוב בדברים. אבל אחד, הנה, כולם פה לומדים, מה, אתה לא תלמד? אחד, אחד ביום. לא, בלי נדר. תנסה... עשו יחד. בנוסף לא ראות התשובה. כן. ככה, אין לכם מבט, קניין, זה דבר נפלא. בטח. עכשיו, האמת היא, תתחילו עם אחד, תראו שזה ירוץ לכם. יש ספרים שזה קל, יש ספרים נלך דניאל, זה בארמית. אז קוראים ולומדים להתרגם. יש ספרים, אבל זה מרתק. אני מסיים את כל הספר. כן. ואם יש לך ככה מישהו שמכיר את זה, אז יכול להסביר כמה מילים. זאת אומרת, שהשם יברך אתכם, שיהיה לכם שנה פוריה, שנה שמחה, שנה מאושרת, שנה מבורכת. השם יברך אתכם בכל מכל כל.